גבורה יהודית, גבורה שצומחת מתוך תורה, מתוך אמונה גדולה. נמצא איתנו פה הרב ברכיהו, אני מכיר אותו כרב של היישוב החשוב תלמון. הרב ברכיהו בזמנו הוביל את קידוש שם השם שהיה סביב הנושא של החטופים, איחוד כלל ישראל, היה לו הרבה סייעתא דשמיא בזה, והיום הוא משמש כרבה של המשטרה. אנחנו נשמע ממנו שיעור, הכותרת פה כבר מאתגרת, כן, התמודדות עם סוגיות הביטחון הפנים של מדינת ישראל. זה במסגרת ההבנה שהתורה שלנו היא תורה כללית, היא יכולה לתת כלים גם למערכות ציבוריות, ולחשוב איך אנחנו עובדים עם העיקרון של פיקוח נפש, שיכול להיות שבאופן פרטי יש לו איזה גדרים, מה נקרא ספק פיקוח נפש, עד כמה אתה הולך עם זה רחוק, זה דבר שיכול להשתנות כאשר אנחנו שוקלים שיקול ציבורי. הדבר הזה מאוד מאוד רלוונטי בנושא, בעיקר בנושא של עבודת המשטרה בשבת, כאשר לא מדובר כרגע על אירוע נקודתי, משהו שהוא במוצער פיקוח נפש, אלא דווקא העבודה הקבועה של המשטרה, איך היא יכולה לתת מענה מבחינה תורנית למערכת כזאת חשובה. כבר התעסקו בזה הרב הרצוג, הרב שאול ישראלי, ואנחנו נשמח לשמוע את הדברים של הרב ברכיהו. בכבוד. ערב טוב. אמנם הרב בראלי דיבר על גבורה שקשורה לחג החנוכה, ואולי עוד מעט, אולי לקראת סוף השיעור, אני אנסה להתעסק עם גבורה קצת אחרת ממה שאנחנו רגילים לדבר עליו, או להניח אותו על שולחן הדיונים. אבל אני חושב שהאתגר הגדול שהחשמונאים הציבו לנו כשהם החזירו את מלכות ישראל יתר על 200 שנה, כמו שכותב הרמב״ם, היא איך מקיימים מדינה, ממלכה, על פי ההלכה. כשאני אומר מדינה על פי ההלכה, זה אתגר מאוד מאוד מורכב ומסובך, משתי סיבות עיקריות. הסיבה הראשונה זה ש2000 שנה לא הייתה לנו מדינה ולא ממלכה, ואין אפילו מישהו שיכול להעיד כיצד ניהלו את הממלכה ואת המדינה כאשר המדינה והממלכה הייתה קיימת לפני 2000 שנה. אין לנו עדויות של אנשים, של תלמידי חכמים. ואולי מה שמסבך את הכל, גם אין לנו תקדימים הלכתיים שיכולים לעזור לנו להתמודד עם השאלה הזאת. התלמוד הבבלי והתלמוד הירושלמי, כמו כל שיטות הגאונים והראשונים, בעלי השולחן ערוך, רבי יוסף קארו והרמ"א והאחרונים שבאו אחריהם, כולם בלי יוצא מן הכלל התמודדו עם מציאות של גלות ועם מציאות של חיים קהילתיים, אבל לא התמודדו עם השאלה איך מנהלים ממלכה, מדינה, על פי עקרונות הלכתיים שבוודאי היו קיימים בזמנם של דוד המלך ושלמה בנו, אבל אין לנו שום ידיעה כיצד עושים את זה בימינו אנו. ולכן השאלות האלה הן מסובכות, הן מורכבות. אני מקווה שאתם לא חושבים שמי שעומד עכשיו לפניכם מתיימר אפילו לחשוב שאפשר לעסוק בשאלות האלה הלכה למעשה,
אני נקלעתי לדבר הזה שנקרא הלכות משטרה, מכורח ממש נסיבות שלפני כ-10 שנים, יהודי בשם נחי אייל, שהבן שלו נפצע אנושות באמונה, באירועי אמונה הראשונה, פעם הראשונה, והוא מוגדר כנס רפואי, הבן של נחי אייל, והוא החליט, נחי אייל, להילחם במשטרה, והוא אסף כמה אנשי תקשורת וכמה משפטנים, ובכל סוף שבוע הוא היה מפרסם בתקשורת כל מיני פשלות של המשטרה, כל מיני פעולות של המשטרה שהיה בהם שימוש בכוח שלא כראוי, הכל כדי להראות לציבור הישראלי מי זו משטרת ישראל, כיצד היא מפעילה את הכוח, כיצד המשטרה פועלת בצורה לא פרופורציונלית לסמכות שיש בידה, לכוח שיש בידה. ובאיזשהו שלב הוא לא יכול להצביע על מה בדיוק קרה לו, אבל הוא הבין שללחם במשטרה זה בעצם ללחם בעצמנו. כשאתה נלחם במשטרה, אתה לא נלחם במשטרה, אתה נלחם בעם ישראל. עכשיו אני רוצה לומר משהו בסוגריים. המשטרה גם כיום נמצאת תחת התקפה קשה ביותר, וצריך להבין שבלי משטרה, אם אנחנו נוציא את משטרת ישראל לחופשה, לא לשבוע, אפילו לא לשבת, אלא ליום, נכריז שמשטרת ישראל יוצאת לחופשה ב-24 שעות, אני יכול לספר לכם מה שקרה לי עם רב אחד, תלמיד חכם, שהתקשר אליי על בעיות בשבת במשטרה, ושאל אותי איך מתירים פה, איך מתירים שם, ואמרתי לו, כבוד הרב, אם המשטרה תצא לחופשה בשבת, מה יהיה? אז אמר לי, השם ישמור. אמרתי לו, לא צריך שהקדוש ברוך הוא ישמור, כמובן הקדוש ברוך הוא שומר, אבל המשטרה שומרת כאן על החיים. למה שאני נחשפתי מאז שהגעתי למשטרת ישראל, גיליתי שהמשטרה פשוט שומרת על מדינת ישראל, לא פחות ולא יותר. אם לא יהיה כוח למשטרה לעסוק בעבודות שיטור, באכיפת החוק, בשמירת הסדר ושלום הציבור, לא תהיה פה מדינת ישראל. המדינה לא תוכל להחזיק מעמד. וכשנחי אייל הבין את זה, אז הוא החליט לא להילחם יותר במשטרת ישראל, אלא לנסות להיבנות מתוך הקשר של הציונות הדתית עם משטרת ישראל. הוא הציע אז את התוכנית שהייתה נקראת מאמינים במשטרה, היא אגב קיימת עד היום, ואז הוא ביקש ממני לבוא ולעמוד בראש בית מדרש כדי לכוון את הבחורים שמגיעים למאמינים במשטרה, בוגרי צבא שמגיעים לעבוד במשטרה דרך תוכנית מאמינים במשטרה, לכוון אותה מלכתית. ואני בתומי חשבתי שמה בדיוק הבעיה להקים בית מדרש כזה. זאת אומרת, אפשר היה לעשות עתק הדבק בהלכות הצבא שהתפתחו ב-60 שנים האחרונות, ולהשתמש בזה גם במשטרה. זה היה לתומי, מכיוון שאני חשבתי שמשטרה עוסקת בפיקוח נפש, ואם שוטר מגיע לאירוע זה בדרך כלל פיקוח נפש, וכשאנחנו עוסקים בפיקוח נפש יש לנו הלכות מאוד מפורשות בשולחן ערוך, בהלכות שבת, בהלכות יום הכיפורים, כולנו מכירים את הלכות הרופאים והלכות האחיות והלכות החולים ואפילו הלכות כיבוי האש. יש לנו דברים מאוד מסודרים ומאוד ברורים. יש לנו את החידושים ההלכתיים שהרב גורן חידש כשקמה מדינת ישראל וצבא הגנה לישראל, ואפשר להעתיק פחות או יותר את הדברים מאחד לשני, עד שהבנתי שמשטרה בכלל רוב עיסוקיה זה לא פיקוח נפש במובן הקלאסי של המילה. ולטובת הדבר הזה אני הבאתי דף מקורות, אני רוצה שננסה קצת ללמוד ביחד את הנושא שאני קורא לו סוגיות של ביטחון הפנים של מדינת ישראל. זה לא צבא,
זה לא רפואה, זה לא מדע, זה לא הצלה, זה לא זקה, זה משטרת ישראל, זה משהו אחר לגמרי. ואני מקווה שדרך השיעור אני אוכל קצת לשתף אתכם בחוויות שלי כרב משטרה. אני רק אתאר שכשהגיעה הקבוצה הראשונה של מחזור א' המניעים במשטרה, הבנתי שאין לי שום תשובה הלכתית שאני יכול להשתמש בה כדי לעזור להם להתמודד, לעבוד במשטרה כסיירים, בלשים או חוקרים. והיה צריך לעשות עבודת מחקר ועמל גדול ולהתייעץ עם הרבה תלמידי חכמים. אני אשתף אתכם שהלכתי לרב יעקב אריאל, נסעתי אליו הביתה וישבתי איתו עם סדרה של שאלות שניסיתי ככה לאסוף כדי לנסות להתמודד איתם כראש בית מדרש של מאמינים במשטרה. זה היה סדרה של 12 שאלות. על כל השאלות שאני שאלתי, הרב אריאל אמר לי אסור. אני קיפלתי את הדף, אמרתי לו, הרב, אם זה אסור, אז אני לא פותחים את התוכנית. אין לי מה לפתח את התוכנית אם הכל אסור. אמר לי, לא. אתה תפתח את התוכנית, ואתה תמצא פתרון הלכתי. זאת אומרת, אני אמצא פתרון הלכתי? אם הרב אומר לי שהכל אסור, ואין סייר אסור לו א', ואסור לו ב', ואסור לו ג', ואסור לו ד', כל ה-12 שאלות. לא היה אפילו שאלה אחת שהוא השיב לי עליה. אפשר, מותר. אולי יורידו את זה מיסוד דאורייתא לסוד דרבנן. כלום. אמרתי לו, אם הרב לא מצא פתרון, איך אני אמצא פתרון? הוא אמר לי, אתה תפתח את התוכנית ותמצא פתרון. הייתי עוד יהודי, תלמיד חכם. יצאנו מהחדר של הרב אריאל, אמרתי לו, תגיד, מה הוא רוצה ממני? מה זאת אומרת, אתה תמצא פתרון? מאיפה אני אמצא פתרון? מאז 8 שנים אני מנסה לעסוק בפתרונות שקשורים לביטחון הפנים של מדינת ישראל, וברשותכם אני רוצה לשתף אתכם בכמה דברים שהם כבר נכתבו, אני לא מחדש אותם, נכתבו על ידי גדולי ישראל, אבל הם חשובים לדיון ההלכתי, לשפה ההלכתית, למקום שבו המשטרה מאתגרת אותנו מבחינה הלכתית, ואני חושב שזה גם, יש לזה השלכות הרבה יותר רחבות מאשר סתם דיון הלכתי כזה או אחר. ברשותכם, הדף מקורות שמונח בפניכם עוסק בשאלה על מה מחללים שבת. היה ברור לחז"ל שמחללים שבת על פיקוח נפש, והשאלה היא איך מגדירים פיקוח נפש. ויש בית יוסף בסימן שכ"ח שמביא רבנו ירוחם, שהרבנו ירוחם טוען שפיקוח נפש זה פיקוח נפש לפנינו. דהיינו, אם אדם קיבל לו עלינו דום לב פה בבית מדרש, ביום שבת מחללים עליו את השבת. אבל לא מחללים שבת על משהו עתידי שהוא לא לפנינו. אם אני אקרא את לשונו של רבנו ירוחם, יש מי שכתב שכל דבר שאין בו סכנה עתה, אף הפי שיוכל לבוא לידי סכנה, אין מחללים אלא שבות דרבנן, אבל לא איסור דאורייתא. והיינו רק מה שלפנינו מחללים שבת באיסור דאורייתא. מה שלא לפנינו, אז או באיסור דרבנן, או אם אין איזה שום אחיזה במציאות, גם לא איסור דרבנן. העיקרון ההלכתי הזה הוא עתק על ידי עשרות פוסקים אחרונים, שהבאתי את הדוגמה הקלאסית, שזה הנודע ביהודה, שהוא דן על ניתוחי מתים. השאלה שהוא נשאל על יהודי, על רופא שנפטר לו חולה שהיה לו אבן בכליות, והוא שואל האם מותר לעשות ניתוח. בעצם זה עוסק באיסור דאורייתא של ניבול המת, כדי לבדוק ממה בדיוק מת החולה, שמהמסקנות שאפשר להוציא מהניתוח הזה, אולי אפשר יהיה להציל יהודים אחרים בעתיד שיבואו עם מחלה דומה. תראו את התשובה של הנודע ביהודה, הדבר קונטרסו אשר שלח אליי אשר העריך מערכה בנידון השאלה שבאה אליו מקהילת קודש לונדון, במעשה שאירה שם באחד שחלה בכל יעבן בכיסו, והרופאים חתכו כדרכם בעסק הרפואה, במכה כזאת, ולא עלתה לו תרופה, הוא מת, ונשאלו שם חכמי העיר אם מותר לחתוך בגוף המת במקום הזה, כדי לראות במופת שורש המכה, כדי להתלמד מזה בהתנהגות הרופאים מכאן ולאבא, אם יקרה מקרה כזה, שידעו איך התנהגו, אם יש בזה משום איסור של ניבול המת וביזיון המת.
כותב הנודע ביהודה, כל זה ביש ספק סכנה נפשות לפנינו, כגון חולה או נפילת גל. אבל בנידון דידן אין כאן שום חולה, הצריך לזה רק שרוצים ללמוד חוכמה זו, אולי יזדמן חולה שיהיה צריך לזה. ודאי לא דחינן משום חשש הקלה זו שום איסור תורה, או אפילו איסור דרבנן, שאם אתה קורא לחשש הזו ספק נפשות, אם כן יהיו כל מלאכות הרפואות, שחיקת ובישול סממנים והכנת כלי איזמל מותר בשבת, שמא יזדמן חולה שיהיה צורך לזה. או במילים אחרות, אנחנו יכולים לחלל שבת כל שבת על כל מיני דברים שקשורים לפיקוח נפש. צורו על הדיון על הרכבת, כן? פיקוח נפש. אפשר כמעט כל דבר להגיד פיקוח נפש. אני לא יודע אם שמעתם על האירוע, אני מתאר לזה ששמעתם השני השוטרים הדרוזים שנהרגו בהר הבית ביום שישי, לפני 4 חודשים, 5 חודשים. הם נהרגו בהר הבית, הם נהרגו ביום שישי ב-7 בבוקר, כמדומני, כן, לפני 7 בבוקר, והמנהג אצל הדרוזים שקוברים את המת כמה שיותר מהר. דהיינו, היה ברור שהתהליך של הוצאת השוטרים מהר הבית, הבאתם לבית חולים, צילום הגופות וכנראה כליים, כי היה חשוב מאוד לדעת איך הם נהרגו. וכל התהליך הזה ייכנס לספק שבת. והיינו, והקבורה, אם תהיה להם קבורה. זאת אומרת, ברור שאם זה היה שוטר יהודי, והיינו מגיעים למקום כזה, היו דורכים את הלוויה למוצאי שבת. אבל שוטרים דרוזים, אין להם שבת, ויש להם המנהג כנראה, או ההלכה הדרוזית, שקוברים את השוטרים כמה שיותר מהר. ובני העדה הדרוזית, לפחות המנהיגים של העדה הדרוזית, ביקשו לקבור את השוטרים האלה ביום שישי, והלוויה, היו שתי לוויות בשני מקומות שונים, שמרחק נסיעה של חצי שעה, בין כל אחד בין שתי הלוויות. ועל השעה שנקבעה ללוויות האלה, 17:00, כש6:30 נכנסה שבת. היינו היום מדובר בחילול שבת. ומי שמטפל בארגונים כמו צבא ומשטרה בלוויות זה הרבנות. אבל היה ברור שאנחנו לא יכולים לחלל שבת. לא מחללים שבת על לוויה של לוויה סתם. לא קוברים בשבת. אחד הטענות שהשתמשו כנגדנו זה שזה פיקוח נפש. פיקוח נפש. מה פיקוח נפש? פיקוח נפש. המשטרה, כן, חלילה וחס, תתבזה. בלוויה שלא הרבנים יערכו אותה, זה פיקוח נפש. הייתה היסטריה, והשתמשו בביטוי פיקוח נפש כדי לנסות לשכנע אותנו, לא יודע, לחלל שבת, כן, זה לא נשמע, אבל זה חייב, אתם חייבים להיות פה, חייבים להיות פה. הנודע ביהודה אומר, צריך להיזהר מלעשות זילות במושג פיקוח נפש. מה זאת אומרת? לעשות ניתוח, זה איסור דאורייתא, ניבול המת. לעשות ניתוח כי אולי מישהו, אולי הזה הוא לא רלוונטי לשיח ההלכתי. אם יש לך חולה עכשיו, שהוא חולה דומה לזה שמת, ואתה רוצה לדעת ממה זה מת כדי ללמוד על החולה הספציפי הזה, אפשר להתיר איסור דאורייתא, זה פיקוח נפש. אבל אם יהיה לך משהו בעתיד, לא יעלה על הדעת, אחרת אנחנו נתיר כל דבר משום דברים שהם עתידים להיות אולי בצורה כזו או אחרת במציאות. כבר עוד שתי שורות ואני... את הנודע ביהודה הזה העתיקו, כמו שאמרתי, עשרות פוסקים אחרונים, שדנו בשאלה הזאת, כולל החתם סופר. יש פה בעצם עמוד הלכה מאוד מבוסס, שלא עוברים על איסור תורה בענייני פיקוח נפש, אלא אם כן פיקוח נפש לפנינו, לא פיקוח נפש עתידי. ולכאורה, כשאנחנו, או לפחות שאני התחלתי לדון בשאלה איך משטרה עובדת בשבת, התברר לי שלא רק שבמשטרה לא כל האירועים הם פיקוח נפש, רוב האירועים הם אירועים פליליים. אירוע פלילי זה אירוע של גנבות, שודים, אנשים שגנבו להם פלאפונים, אנשים שעשו תאונת דרכים וצריכים, אני יודע מה, כל מיני אישורים למיניהם, חסימות חנייה,
רעש של שכנים שעושים מסיבה על הגג ומרישים לכל מיני דברים שהם לא בהכרח פיקוח נפש, בוודאי לא פיקוח נפש לפנינו, אבל יש דבר אחד מיוחד במשטרה שלא מצאנו בשום מקום. המשטרה יש לה סיור, היא מסיירת ברכב, היא נוסעת ברכב ברחובות העיר, כדי לתת מענה לאם מישהו, אין פה פיקוח נפש לפנינו, גם לא עתידי, אלא אם מישהו ירצה, יזדקק לניידת משטרה, הניידת כבר נמצאת במסתובבת. לא שמענו שאמבולנס מסתובב בעיר, כדי שאם יהיה אירוע של דום לב, אז אפשר יהיה להזמין את האמבולנס במקום, והאמבולנס תוך שתי דקות. האמבולנס חונה בתחנת מדע, ואם יש קריאה, האמבולנס יוצא. החידוש בעבודת המשטרה, שלא מדובר בהכרח בפיקוח נפש, גם הוא מצריך עיון גדול, איך אפשר באמת לעבוד בשבת במשטרה. אבל זה שגם המשטרה מטיילת, מסיירת ברחובות ועוצרת בכל מיני מקומות, מה היתר לדבר הזה בכלל? זאת אומרת, ברור היה שלפי רבנו ירוחם, הנודע ביהודה, חתם סופר, הבניין ציון, כל מי שהעתיק את הפוסקים האלה להלכה, אי אפשר בכלל להתיר למשטרה לעבוד בשבת, אלא אם כן יש אירוע, שברור שהוא אירוע של פיקוח נפש. כמו רופא שיוצא בשבת לבית חולים, בגלל שיש שם אירועים של פיקוח נפש. כמו אחות שיוצאת לילד, כי זה אירוע של פיקוח נפש. אבל אנחנו לא נתיר לאחות או לרופא או לאיש קבא, כן, אצלנו ביישוב בתלמון יש לנו תחנת כבאות אש, לעשות פעולות שאולי בשבת מישהו ידליק את איזה, אני יודע מה, איזה פח אשפה ובגלל זה יהיה מדורה ואנחנו, אז ניידות של כבאות אש לא מסיירים ברחובות של היישוב או מסביב ליישוב כדי שאם יהיה איזושהי תקלה ומישהו ידליק איזה עץ קטן אנחנו נחבא אותו מיד. מה היתר? איך אנחנו בכלל מתמודדים מלחתית עם הדבר הזה שנקרא משטרה? הפתח הראשון שאפשר אולי לדון עליו זה הדברים שכתב החזון איש כשהוא כבר חי בארץ, והוא כותב, הוא הראשון שבעצם מערער על העמדה של הנודע ביהודה ושל החתם סופר, והוא כותב שאין חילוק בין איתה קמן ללטה קמן. דיינו, החילוק שעליו התבססו כל הפוסקים, מאז הבית יוסף בשם רבנו ירוחם, עד לאחרוני אחרונים, הבניין ציון, ממש תחילת המאה ה-20, הוא לא החלוקה לעניין פיקוח נפש. אין חילוק בין איתה קמן ללטה קמן, אלא אם מצוי הדבר בזמן, ובזמן שמטריעים עליה, משום חולי מהלכת. מה זה חולי מהלכת? איזה מין מגפה כזאת. מצוי הדבר שיש חולי מהלכת, הבלה כאויבים שצרו בעיר הסמוך לספר. מי הוא בזמן שלום? לא חשבים עליה לפיקוח נפש. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לסוגיה של עיר שצרו עליה, כן, עיר שסמוכה לספר. אני רוצה רק לנסות להתמודד עם העיקרון החדש שמעלה החזון איש, היתר לפיקוח נפש בשבת הוא לא איתה קמן ולטה קמן, הוא לא אם החולה לפנינו או לא לפנינו, אלא אם זה מצוי או לא מצוי. זה חידוש. דהיינו, אם אנחנו מקימים חדר מיון, על פי הקריטריונים של הנודע ביהודה והחתם סופר, היינו צריכים לחלל שבת בחדר המיון רק אם בא חולה. האם חדר המיון יכין את עצמו למציאות שבה אולי חולים יגיעו לבית החולים? תשובה תהיה, לא. איתה קמן, לטה קמן. יש לך חולה, תטפל. אין לך חולה, אתה לא מכין את עצמך. מה פתאום לחלל שבת דבר כזה? בא החזון איש ואומר, זה לא החלוקה. השאלה היא, שאלה סטטיסטית. כמה זה מצוי? חדר מיון. כמה פעמים מגיעים לחדר מיון בכל יום ובשבתות כמובן, חולים שמרגישים מחושים בלב? אם זה יהיה מצוי, יש גרים איך מגדירים מצוי או לא מצוי, אבל אם זה יהיה מצוי,
אנחנו גם אם לא יהיה לנו חולה לפנינו, אנחנו נחלל שבת, נכין את חדר המיון, נכין את חדרי הניתוח, נכין את הרופאים שמטפלים בחולי לב, כי אנחנו יודעים שסבירות מאוד גבוהה שחולים כאלה יגיעו ביום חול וגם בשבתות לבית החולים. זה חידוש. זה חידוש. סטטיסטיקה. נברר סטטיסטית איפה, בכל מקום. והיינו, אני כשהתחלתי את תוכנית מעמידים במשטרה, היה אירוע בבאר שבע, לא רחוק מכאן. שכחתי את השם של הבחור שנרצח שם, היו את החבורה של נערים בני 15, ששתתה לשוחרה באיזה גן משחקים, איזה גן כזה ציבורי, והם עשו רעש בליל שבת. באחד הקומות הייתה משפחה צעירה עם ילדה קטנה, ובעל המשפחה ביקש מהחבר'ה לשתוק, הם מפריעים לילדה שלו הקטנה לישון, הם כמובן גיחכו עליו, הוא הזמין ניידת משטרה, הוא הזמין פעמיים ניידת משטרה. וכשהוא ראה שהניידת משטרה לא מגיעה, הוא ירד למטה, אחד מהבחורים הוציא סכין, רצח אותו. רצח אותו. שלי. יפה. רצח אותו. אגב, אחר כך בתחקיר שעשו לניידת משטרה, בררו שבאמת הניידת קיבלה קריאה להגיע. משום מה, השוטרת שהייתה אחראית על הניידת, דיווחה שהיא הייתה במקום וטיפלה באירוע, כשהיא לא הלכה, היא לא הגיעה לשם. לנו מאוד יכול להיות, מה זה מאוד יכול להיות? כנראה, שאם ניידת המשטרה הייתה מגיעה, ניידת המשטרה אגב איך היא מטפלת באירוע כזה, היא מגיעה, היא רואה את החבורה הזאת, היא שופכת להם את כל האלכוהול ומפזרת את ההפגנה. אם הם חוזרים לשם, מוצאים דוח ו... אם היו שופכים את האלכוהול ומפזרים את החבורה הצעירה הזאת, כנראה שהבחורצ'יק הזה, אבי המשפחה היה עדיין חי בינינו והיה ממשיך לגדל את הילדה שלו בביתך, אבל ניידת המשטרה לא הגיעה. והבחור נרצח. ואם נשאל עכשיו את החזון איש, תגיד לי, כל פעם שיש קריאה להקמת רעש, זה נקרא. והיינו, יש חבורה שיושבת בגן העיר ועושה רעש והיא שותה אלכוהול. האם מחללים על זה שבת או לא? מה תהיה התשובה של החזון איש? סטטיסטיקה. בואו נבדוק כמה פעמים זה קורה. כמה פעמים קורה שחבורה כזאת היא עלולה, יש את ה... כן, היא עלולה להגיע לשוחרה ומישהו, יש שם מישהו עם סכין ושאירוע כזה יכול להסתיים ברצח. אם נגיע למסקנה שזה דבר מצוי, נחלל לזה שבת, באיסור דאורייתא. אם לא נגיע למסקנה שזה מצוי, לא נוכל לחלל לזה שבת. נהיינו סטטיסטיקה, בסופו של דבר סטטיסטיקה. למה חזון איש שינה את ההגדרה שהייתה מקובלת על הנודע ביהודה, חתם סופר וכל שאר האחרונים שדנו בשאלות האלה? כנראה בגלל שהמציאות השתנתה. דהיינו, הנודע ביהודה שנשאל על ידי רופאים בלונדון, האם אפשר לעשות ניתוח לחולה, כי ככה אפשר לדעת על חולים אחרים, הוא שואל אותם איפה החולה האחר. החולה האחר לא נמצא, כי באמת אז חיו לפני 300 שנה, כן, הנודע ביהודה חי בפראג, הקהילות היו קטנות, והרופאים והחולים לא היו בממדים ומספרים, כמו במציאות שבה אנחנו חיים כיום, או בשנות ה-50, כשהחזון איש כתב את הדברים שלו. לנו חזון איש שחי במציאות אחרת, יש כבר בתי חולים, יש חולים שמגיעים לבית חולים, זה לא איזה רופא שנמצא באיזה עיירה, והוא שואל את עצמו אם יש לך עוד חולה כזה או לא. יש חולים כאלה, יש עוד חולים כאלה, שמתים ממחלות כאלה. לכן ההגדרה כבר לא יכולה להיות האם החולה לפנינו או לא לפנינו, אלא השאלה אם זה מצוי או לא מצוי. מחלה שהיא מצויה שאנשים מתים ממנה, מחללים שבת גם אם החולה לא לפנינו, כי זה מצוי. אז אנחנו נתכונן לזה, ננחין את עצמנו וכו' וכו', גם בשבת. דהיינו לצורך כך, טוב, לא נגיד לצורך כך. כשקמה מדינת ישראל, היה הרב הראשי של ישראל, הרב הרצוג, והוא בעצם ניסה לטפל גם בסוגיות המשטרה. הוא שלח את השאלה של איך מנהלים משטרה במדינת ישראל לכמה וכמה רבנים, ביניהם לרבי עובדיה עדיה, מחבר ספר שאלות ותשובות, אסקיל עבדי, שהיה חבר המועצה
מועצת הרבנות הראשית לישראל, לציץ אליעזר, הרב ולדברג, ולעוד כמה רבנים, והוא בעצמו כותב על זה תשובה, והוא מגיע למסקנה שמכיוון שבשנות ה-50 אירועים שבהם מטפלת המשטרה לא מגיעים לרצח, אין שפיכות דמים, בשנות ה-50 המדינה הייתה נראית אחרת, לכן הוא מגיע למסקנה שאין שום היתר לחלל שבת, אלא אם כן יש אירוע ספציפי שברור שמזה עלולה לצאת תקלה של רצח, כמו, הוא אומר, קטטות. אם המשטרה מקבלת דיווח על קטטה, חייבת לצאת, חייבת לחלל את זה שבת בסעוד אורייטה, כי קטטה יכולה להסתיים ברצח. אבל שאר הדברים שאין שום סבירות שיסתיימו ברצח, לא, מה פתאום לחלל את זה שבת? ולכן מה שיותר צריך לעשות בשבת, צריך להישאר בתחנה, בוודאי שלא לסייר ברכב, בטח לא באיסור דאורייתא, ואם הוא נמצא בתחנה, הוא צריך לחכות ולענות רק לאירועים שיש סבירות שיסתיימו ברצח. אירוע שלא אין סבירות שיסתיים ברצח, הוא לא מחלל את זה שבת. את התשובה של הרב הרצוג מקבל הרב שאול ישראלי. הרב שאול ישראלי, מי שהיה ראש ישיבת מרכז הרב, היה גם רבה של כפר הרועה. לפי החשבון שלי, בשנים האלה שהוא עונה את התשובה, הוא היה כנראה בחור בן 40-45, היה רב די צעיר. הוא עורך ביטאון, כן, שבאותה תקופה היה ביטאון שבו רבנים פרסמו תשובות הלכתיות שקשורות להלכות מדינה. הוא קורא את התשובה של הרב הרצוג, והוא חולק עליה, הוא כותב תשובה ארוכה שמערערת את היסודות עליהם נשען הרב הרצוג, והוא מחדש שני חידושים הלכתיים מאוד משמעותיים, שעל בסיסם אני היום מבסס את הפלטפורמה לעבודה במשטרה, גם בשבת, ואני רוצה לשתף אתכם בשני החידושים של הרב ישראלי. החידוש הראשון, הרב ישראלי חולק על העמדה של הבית יוסף בשם רבנו ירוחם, שפיקוח נפש זה רק אם החולה לפנינו, אבל אם החולה לא לפנינו, לא מחללים על זה שבת. הרב ישראלי טוען שמחללים שבת על כל דבר שיש סבירות שהוא נוגע בפיקוח נפש. הוא מביא לכך שתי ראיות מאוד חשובות. ראיה ראשונה, יש רמב״ם בהלכות שבת, בפרק ב', שהרמב״ם כותב שאדם שיצא להציל, מותר לו לחזור בשבת למקומו מטעם של שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא. דהיינו, אם לא נתיר למי שיצא להציל לחזור הביתה, בפעם הבאה שתהיה פעולה של הצלה, הוא ישאל את עצמו פעמיים לצאת או לא, כי למה? הוא לא רוצה להישאר בשבת במקום של ההצלה ולא לחזור, זה מחיר יקר מדי. ומשום כך אומר הרמב״ם, מותר לו לחלל שבת באיסור דאורייתא לחזור הביתה עם כלי הנשק שלו, למה? מהטעם שמא תהיה מכשילן לעתיד לבוא. הרמב״ם הזה יש עליו, יש עליו הרבה מאוד קושיות וסתירות גם מהרמב״ם, ודנו בזה הרבה אחרונים, אני לא רוצה להיכנס לזה, אני רוצה לפחות להוציא את המסקנה של הרב ישראלי. הרב ישראלי טוען שאם נקבל את הרמב״ם כמות שהוא, מה בעצם הרמב״ם אומר? שגם אם עכשיו אין לי פיקוח נפש, נגמר, אני הצלתי, יצאתי, הצלתי מישהו טבע בים, הלכתי, הצלתי אותו, עכשיו אני בשפת הים, לחזור הביתה בשבת באיסור דאורייתא, אין בזה פיקוח נפש. אני מתיר לך לחזור הביתה, למה? כי בעתיד, מה יקרה בעתיד? אני לא יודע. האם יקרה עוד הפעם מישהו יטבע בים? לא יודע. אבל מותר לי עכשיו לחלל שבת על דבר שאין לו שום אחיזה עכשיו במציאות. אולי בעתיד יקרה עוד הפעם מציאות כזאת, סיפור כזה, ואני אצא, כן, להציל. אז עכשיו אני מתיר לך לחזור בשבת, למרות שאין פיקוח נפש לפנינו. אומר הרב ישראלי, הרמב״ם הזה חולק על רבנו ירוחם ומתיר חילול שבת גם כאשר הפיקוח נפש לא לפנינו. ראיה נוספת זה מחלוקת ממש מרתקת של הראשונים, האם גוי יכול לחלל שבת בשביל פיקוח נפש. דיינו, מוסכם על כולם שגוי לא מחלל שבת בפיקוח נפש. מה שנחלקו הראשונים זה מה הטעם בזה. חלק מהראשונים טענו
שהגוי לא מחלל שבת על ראי פיקוח נפש, מכיוון שגוי הוא לא גדל בבית מדרש. הוא לא יודע מה זה ערך של פיקוח נפש. ואנחנו חוששים שהוא לא יעשה את העבודה כמו שצריך. שגוי לא יחלל שבת על פיקוח נפש. ולכן רק ישראל יהודי מחלל שבת על פיקוח נפש. אבל זה לא הטעם הדומיננטי. אדם הדומיננטי בראשונים, מדבר על הרמב"ן, הרשב"א, הר"ן, ואחר כך אחרונים, התז, ואלי הרבא, עד שמירת שבת כהלכתה. הטעם הוא שמחללים שבת רק על ידי יהודי ולא על ידי גוי, כי אם יראו יהודים שגוי מחלל שבת, יש חשש שפעם הבאה שמישהו יקבל דום לב, מה יהודים יעשו? יחפשו גוי. ואם יחפשו גוי, עד שימצאו, היהודי עלול למות. כדי שלא יקרה תקלה בפעם הבאה, אתה מחלל שבת עכשיו רק על ידי יהודי ולא על ידי גוי. אומר הרב ישראלי, מה כתוב פה? וכך נפסק בהלכה גם ברמב"ם וגם בשולחן ערוך. אומר הרב ישראלי, מה כתוב פה? אני מחלל שבת על ידי יהודי, אני יכול להשתמש בגוי. אני יכול להשתמש בגוי. הגוי יחלל שבת ולא אני. לא, אתה לא משתמש בגוי. למה? כי אם תשתמש בגוי, אולי פעם הבאה יהיה יהודי עוד הפעם שיתעלף מדום לב. מתי זה יהיה? אם יהיה? איך זה יהיה? מי אמר שאני יהיה שם? לא משנה. אנחנו מחללים שבת עכשיו, למרות שאין פיקוח נפש לפנינו, אלא זה רק בעתיד יהיה אירוע שאולי נצטרך עוד הפעם לחלל שבת עבור פיקוח נפש, וכדי שלא תהיה תקלה שנצטרך בפעם הבאה לחפש גוי, מחלל על זה עכשיו יהודי את השבת. ומכאן מחדש הרב ישראלי מושג שנקרא מכשירי פיקוח נפש. מה הכוונה מכשירי פיקוח נפש? אני עושה פעולה שהיא לא פיקוח נפש, אבל היא מכשירה פיקוח נפש. שאם אני לא אעשה אותה עכשיו, שמא תהיה מכשירה לעתיד לבוא. אם אני לא אעשה אותה עכשיו, שמא בפעם הבאה אני אחפש גוי. פעם הבאה. ועל פי זה אומר הרב ישראלי, בהלכות שבת, לא מחללים שבת רק על פיקוח נפש לפנינו, אלא גם על פיקוח נפש עתידי. זה חידוש אחד, מדהים. יוצא שמשטרה, כן, תחלל שבת, יכולה לחלל שבת, גם אם אין אירוע עכשיו, אבל היא תסייר ברחובות, כי אם היא לא תסייר ברחובות, ואם אנשים הקליטו שאין משטרה ברחובות, הם עלולים לעשות כל מיני דברים שאנחנו לא רוצים שהם יעשו, עד רמה של רצח. כשהמשטרה מסתובבת ליד פאבים למשל בסופי שבוע, כשהמשטרה מסתובבת ליד אזורי תעשייה ששם יש הרבה פעמים שודים וגנבות בסופי שבוע, כשהמשטרה מסתובבת בכל מיני מקומות שבהם יש חיכוך בין יהודים וערבים בכל השבוע כולל בסופי שבוע, אין אירוע עכשיו, אין שום אירוע, אבל ברור שאם המשטרה לא תסתובב שם יהיה אירוע. אז אף על פי שאין אירוע עכשיו, ההיתר של להסתובב של המשטרה להסתובב במקומות האלה הוא מכשירי פיקוח נפש. זה מכשיר שבסופו של דבר יגיע לפיקוח נפש. המשטרה לא טיפלה באירוע בבאר שבע. אתן לכם דוגמה מדהימה. לפני 4 שנים היה אירוע בערד, לא רחוק מכאן, על אבא שרצח את שלושת בנותיו, ארבעת בנותיו, אני כבר לא זוכר. עשו תחקיר המשטרה, מה קרה בדיוק? התברר שהאימא של הבנות, כמעט כל שבוע שאבא לקח אותם, הם היו פרודים, אבא היה לוקח אותם, כל שבוע שאבא היה לוקח את הבנות האלה אליו, בהסכם ביניהם, היא התקשרה למשטרה והתלוננה שהיא חוששת שהאבא ירצח את הבנות. וכל פעם נהיית משטרה הגיעה, ובדקה עם האבא ובדקה עם הבנות, וראתה שהכל בסדר. זה קרה פעם, פעמיים, 3, 5, 7. בפעם העשירית, כשהיא התקשרה האמא, השוטרים אמרו, יאללה, בלבל את המוח. לא הלכו ולא בדקו, וזה בדיוק הפעם שבו האבא פשוט לקח את הבנות ורצח אותם. אחרי התחקיר, אף הוא מפקד התחנה, קצין הסיור, קצין האגם,
הסיירים, כולם עפו שם. כולם עפו. ואם היינו שואלים את הרב ישראלי, תגיד לי, צריך ללכת לרוק הזה כעיר? יכול להיות מאוד שהרב ישראלי היה אומר, אם היינו שואלים את הנודע ביהודה, מה הנודע ביהודה היה אומר? פיקוח נפש, לא פיקוח נפש. אם היינו שואלים את החזון איש, מה החזון איש היה אומר? סטטיסטיקה, בוא נבדוק. תגיד לי, כמה פעמים אירועים כאלה מסתיימים ברצח? סביר להניח ש... זה מתחת לאחוז של המצוי, ולכן אם זה לא מצוי, לא מחלים שבת. הרב ישראל יכול להיות שהיה אומר, תשמע, אני לא יודע אם זה יסתיים ברצח או לא, אבל אם ברור לך שאם לא תהיה שם, זה יסתיים ברצח, אף פי שעכשיו אין שום דבר, אתה חייב ללכת, כי זה פעולה של מכשירי פיקוח נפש. לא זו בלבד, הרב ישראלי מוסיף עוד קומה. מדהימה. יש סוגיה במסכת שבת שמופיעה אצלכם כאן. אתם רוצים שנקרא כמה שורות אצל הרב ישראלי? זה יפה, אז כדאי, אולי נקרא את זה. עמוד הימיני, הרב שאול ישראלי, בדף מקורות שלפניכם. והנ"ל, שההיתר הוא מגדר מכשירים, שגם הותרו בכלל, שגם הם הותרו בכלל פיקוח נפש. וזהו הפירוש בשעה זו נמצאת המרשינה לעתיד לבוא. כי אם לא נתיר עכשיו את המעשה שיש בו משום חילול שבת עכשיו, יביא הדבר מחר או לאחר זמן לאיבוד נפש. נמצא שפעולה זו של חילול שבת עכשיו היא הכרחית בכדי שתוכל לצאת לפועל לאחר זמן ההצלה הנצרכת. אנחנו עושים עכשיו פעולה שהיא לא פיקוח נפש לפנינו, אבל אם לא נעשה אותה בעתיד, מישהו ייפגע, מישהו ימות, מישהו ירצח. אז עכשיו אנחנו נעשה את הפעולה. זה מכשירי פיקוח נפש. עוד שורה, ואם לא תעשה עכשיו פעולה, ברור שזה יגרום פעם לאיבוד נפש. על כן הרי זה בגדר מכשירי פיקוח נפש שגם הוא אותר, ונמצאנו למדים כלל שגם פיקוח נפש שעדיין אינו עומד לפנינו, לא לגבי רגע זה ולא לאחר כך, אבל ברור לנו שיגיע הדבר לזה בזמן מן הזמנים, אנו רואים אותו כאילו הוא כבר לפנינו, כי חובה זו של וחי בהם היא קיימת ועומדת לפנינו לא רק לגבי החיים של הרגע זה, אלא אנו מצווים ועומדים בזה לדאוג גם לצד חיים שיצטרכו פעם להיות, אף על פי שאנחנו יודעים מתי ואיך. וואו, לא יודעים מתי ואיך, לא יודע מתי יקרה, אם יקרה בכלל, אתה תעשה את הפעולה עכשיו. אין פיקוח נפש, יהיה פיקוח נפש אם אתה עושה את זה עכשיו, בפעם הפעמים יהיה פיקוח נפש, אתה תעשה את זה עכשיו. חידוש מרחיק לכת, חידוש הלכתי מרחיק לכת. מוסיף הרב ישראלי עוד קומה. יש לכם כוח? עוד קומה. יש סוגיה במסכת שבת בדף מבית, שהגמרא דנה על גחלת של מתכת. האם מותר לחבות גחלת של מתכת? אדם שיש לו פלטה של שבת, פלטה חמה, זרק אותה דרך החלון החוצה. עכשיו היא ברשות הרבים, בא מישהו, ראה פלטה אף החוצה, בודק, רואה פלטה חמה. האם מותר לחבות אותה או אסור לחבות אותה? אז אומרת הגמרא, הגמרא מביאה חילוק בין מתכת של עץ למתכת של מתכת, לגחלת של מתכת, בין גחלת של עץ לגחלת של מתכת. תראו בבקשה ברשותכם את הסוגיה, כן? במסכת שבת בדף מ"ב, לממרא דשמואל כרבי שמעון סביר עליה, ואמר שמואל, מחבים גחלת של מתכת ברשות הרבים בשביל שלא יזוקו ברבים, אבל לא גחלת של עץ. דהיינו, שמואל מתיר לחבות גחלת של מתכת, פלטה של שבת, חמה, מותר לחבות אותה בשבת. אבל אם מישהו זרק פחמים, חמים החוצה, אסור לחבות בשבת. מה החלוקה בין גחלת של מתכת לגחלת של עץ? תפכו את הדף, תראו את רש"י. אין פה רש"י, סליחה. רש"י אומר בצורה פשוטה, גחלת של מתכת, הכיבוי שלה זה איסור דרבנן. ושזה ברשות הרבים, התירו איסור דרבנן כדי שלא יזוקו ברבים. אבל גחלת של עץ זה פחמים. הכיבוי של פחם הוא איסור דאורייתא. ומכיוון שזה איסור דאורייתא, לא התירו איסור דאורייתא ברשות הרבים כדי שלא יזוקו רבים. דהיינו, היזק של רבים התירו איסור דרבנן. היזק של רבים לא התירו איסור דאורייתא. כך כותב רש"י, אפשר להגיד שרוב הפרשנים הלכו בעקבות רש"י.
אבל הראשונים, הרמב"ן והרשב"א, מביאים שיטת גאונים שמפרשת את ההבדל בין גחלת של מתכת לגחלת של עץ באופן אחר לגמרי. הגאונים טוענים שגם כיבוי גחלת של מתכת וגם כיבוי גחלת של עץ, שניהם זה איסור דאורייתא. אז מה ההבדל? למה שמואל התיר, כדי שלא יזוקו רבים, לכבות גחלת של מתכת, ולא התיר לכבות גחלת של עץ? החלוקה, אומרים הגאונים, מאוד פשוטה. גחלת של מתכת, אתה לא יודע שהיא חמה, ואתה עלול לחשוב שהיא קרה, ואם מישהו ייגע בגחלת של מתכת הזאת, מה יקרה לו? היא לא קביעה. יזוקו ברבים, מותר לכבות אותה. אבל גחלת של עץ, איך היא מופיעה במציאות? תמיד יש בה, אפשר לראות שהיא חמה, או שיוצאים ממנה עדים, או שהיא אדומה. ומכיוון שהרבים שבאים, שנמצאים ברחוב, רואים שהגחלת של עץ היא חמה, והם לא יזוקו, לכן אסור לכבות. תראו את זה, איך שזה מופיע ברמב"ן. אבל בהלכות גדולות, השורה השנייה, מצאתי גבי גחלת של עץ, לד בה היזק רבים, מה היא טעמה? כמה דלוקביה אית בסומקה, וכחזו לה, ולא עתי לי את זוקה בה. אבל גחלת של מתכת, אף על גב דאזיל סומקה, קליה, ולא חזו לה, ועתו לי זוקה בה. גחלת של מתכת, זה סור דאורייתא. כדי שלא יזוקו בה רבים, מותר לכבות אותה. כי אף אחד לא יודע שזה חם. אין בה שום מראה חיצוני שמעיד על כך שהיא מתכת, היא גחלת חמה. לכן מותר לכבות. גחלת של עץ, כולם רואים שהיא אדומה. כולם רואים שהיא חמה. לא יזוקו בה רבים. טוען הרב ישראלי, שלפי השיטה הזאת, שהיא באה להלכות גדולות, ותראו את הרמב"ן, הרמב"ן ממשיך, שואל את השאלה, רגע, וכן כתב רבנו חננאל כדבריו, וואו, זה כבר שני גאונים, והרשב"א מביא בשם רב היי גאון, זה שלושה גאונים, ותימה הוא, שואל הרמב"ן, איך אנו מתירים מלאכה גמורה משום הזק שלא במקום סכנת נפשות? והתירוץ שלו, ושמה כל הזק של רבים כסכנת נפשות חשיב לשמואל. וואו. במילים אחרות, הלכות פיקוח נפש, יש בה שתי קטגוריות. קטגוריה אחת זה פיקוח נפש לפרט, קטגוריה שנייה זה פיקוח נפש לציבור. כשאנחנו עוסקים בפרט, זה הנודע ביהודה והחתם סופר. חולה לפנינו, לא חולה לפנינו. כשאנחנו עוסקים בציבור, המושגים מתרחבים יותר, ומחבים גחלת של מתכת כדי שלא יזוקו בה רבים. מה יקרה למי שיגע בגחלת של מתכת, רבותיי? מה יקרה למי שיגע בגחלת? אדם שיגע בפלט החמה, מה יקרה לו? מה? קביעה, הוא ימות מזה? לא. אבל זה הזק לרבים. ומכיוון שזה הזק לרבים, תחבא באיסור דאורייתא. זה פשוט מהלך מדהים. אגב, הגאונים האלה לא ניתחו מההלכה, כי כל הדיון כאן הוא דיון של הווה אמינא. זה משהו שלא התקבל להלכה, כי מסקנת הגמרא הלכה למקום אחר. אבל העובדה שהגאונים והרמב"ן והרשב"א והר"ן נותנים לגיטימיות לפרשנות כזאת, שמותר לכבות גחלת של מתכת. למה? בגלל שמדובר על היזק של רבים. אומר הרב שאול ישראלי, יש פה פתח עצום מאוד לעבודת משטרה. כי מה המשטרה עושה? המשטרה לא עוסקת רק בפיקוח נפש, כמו שאמרתי. זה לא רק סיפורים של הקמת רעש של כמה נערים ששותים אלכוהול באיזה גן ציבורי, ואתה תשאל את עצמך האם זה לפנינו, לא לפנינו, האם זה מצוי, לא מצוי, או האם זה, כמו שהרב ישראלי, אם לא נגיע לשם, בסוף זה יגיע לפיקוח נפש, מכשירי פיקוח נפש. זה בפרט. כשאנחנו מדברים על ציבור, אנחנו גם חוששים למה? לא רק לפיקוח נפש, אלא למה? לנזק. וואו. אגב, רב שלמה זמן אורבך משתמש בשיטת הגאונים הזאת כדי להתיר, אם יש קבל חשמלי שנפל בשבת, להזמין חברת חשמל בשבת.
למה? טוען הרב ישראלי, רב שלום זמרבך, למה לכאורה לא היינו צריכים להתיר להביא חברת חשמל, שיחללו שבת בדאורייתא, בסורת דאורייתא, לבוא עם רכב, לתקן, לחבר. היינו צריכים להעמיד מישהו שיעמוד כל השבת, אפילו במשמרות, נבקש מכמה שכנים, שיזהירו את העוברים ושבים, שלא ייגעו בכבל החשמלי שנמצא על הארץ. אומר הרב שלום זמרבך, לא. מהגאונים האלה מוכח שלא מטריחים אדם בענייני פיקוח נפש, ואם יש כבל חשמלי על הרצפה, מותר להזמין את חברת החשמל. זה גחלת של מתכת, ברשות הרבים. הרב ישראלי משתמש בשיטת הגאונים הזאת כדי להוסיף עוד קומה להיתר הקודם של מכשירי פיקוח נפש, וטוען שיכול להיות שמשטרת ישראל, זו תשובה שהוא כותב כתגובה לתשובה של הרב הרצוג, יכולה לחלל שבת באיסור דאורייתא, לא רק כשיש קטטות, אלא גם כשיש גנבים. ולא רק כשאתה יודע שיש גנבים, אלא גם אם גנבים גנבו וברחו ונעלמו. ועכשיו המשטרה צריכה לבוא ולחקור ולברר ולגבות עדויות. כי אם לא נעשה את זה, אומר הרב ישראלי, שני דברים יקרו. אם הגנבים ידעו שהמשטרה לא מתפקדת בשבת, היא לא הולכת וחוקרת גנבות בשבת, מה יקרה בסופו של דבר? בסופו של דבר יהיה גנב שיבוא וירצח מישהו. אנחנו לא רוצים שיקרה. אנחנו רוצים שכל הגנבים ידעו שאם יש גניבה, גם בשבת המשטרה מטפל בזה בשיח חוברה. עם כל הכוח, עם כל העוצמה. למה? משום מכשירי פיקוח נפש. שלא יקרה פעם אירוע שבו גנב יבוא ויחשוב שהמשטרה כבר... והוא עלול גם בסופו של דבר לרצוח. כי הוא יתקל באיזה משהו מפתיע והוא יוציא נשק או לום או גרזן והוא ירוק את מי שבא ממולו. אבל לא רק משום זה. משום שאם המשטרה לא תתפקד בשבת ותיתן הרגשה שאפשר בשבת לגנוב או לעשות כל מיני דברים שהם לא ביקוח נפש, זה הזק הציבור. זה הזק של הציבור. אומר הרב ישראלי, הזק הציבור. אנחנו יכולים להרשות לעצמנו שלא יהיו חיים תקינים בחברה, שאנשים לא יוכלו ללכת בביתך, שאנשים לא יוכלו להשאיר את הבית שלהם סגור ונעול ולדעת שאם חלילה וחס יבואו גנבים יש מי שיטפל בזה. ויחזיר להם את הגניבה או יתפוס את הגנבים. תראו מה כותב הרב ישראלי בקטע האחרון מתחת למנחת שלמה. על כן נראה שיסוד הדברים שכל מה שנוגע לשלום הציבור או סילוק נזק ממנו, הכל נחשב כפיקוח נפש. הגדרה חדשה, כי כל מה שכרוך בשלום הציבור יש בו בעקיפין עניין עם פיקוח נפש. מדהים הדבר הזה, מדהים. הרב גורן, לא בגלל שזה יגיע לפיקוח נפש, לא בהכרח, יש בו עניין עקיפין גם עניין לפיקוח נפש, אבל לא בהכרח. ממשך הדברים של הרב ישראלי שלא מובאים פה, נראה שהרב ישראלי התיר לחלל שבת אפילו על נזק ממוני, שלא יגיע ל... הטענה היא שיום אחד הגניבות האלה גם יובילו לפיקוח נפש, אבל זה הגדרה קצת יותר רחבה ממה שהוא הגדיר לפני כן, שהוא קרא לזה מכשירי פיקוח נפש. הרב גורן, כשדן בלחד בלחות צבא, הטענה שלו הייתה בכלל שיש גדר של הלכות מדינה. עם זה התחלתי מקודם, התחל את השיעור. חשמונאים חידשו מדינה, ממלכה, על יתר 200 שנה, ואנחנו 70 שנה אחרי הקמת מדינת ישראל, עדיין אין לנו מושגים הלכתיים שקשורים להלכות מדינה. זה עיסוק בסוגיות לא פשוטות, מורכבות. אומר הרב גורן, יש הבדל בין אם חייל שואל שאלה בהלכות שבת, בין אם מפי שואל שאלה בהלכות שבת, לבין אם רמטכ"ל שואל שאלה בהלכות שבת. אתם מבינים את ההבדל? או שר הביטחון? ככל שאתה בדרגה גבוהה יותר, האחריות שלך על ה... כן? חייל, החייל עצמו. אז הוא יכול לשאול את הרב, האם מותר לי לצאת עם נשק ו-MMP, יש לו שיקולים אחרים לגמרי. יש לו פלוגה על הראש, יש לו אחריות על פלוגה שלמה. הרמטכ"ל, יש לו אחריות על צבא. ראש ממשלה, על מדינה. עכשיו, מדינה, היא לא יכולה לקחת סיכונים, גם אם אדם פרטי יכול לקחת סיכון. אספר לכם סיפור.
היה אצלנו בתלמון, ביישוב תלמון, יישוב שאני הייתי רב שם 24 שנים. היה אירוע של, שהיה חשש של, של אדמת, לא יודע, צהבת, לא יודע, לא זוכר בדיוק מה. והחליט, משרד הבריאות החליט, זה היה כנראה בכל הגוש, אני כבר לא זוכר, זה היה לפני הרבה שנים, החליטו לחסן את כל התושבים בלי יוצא מן הכלל. עכשיו, האם לאדם פרטי מותר, מותר לו לא להתחסן? זו שאלה אישית. כמה אדם, כאילו, זו שאלה הלכתית, קלאסית, שכשאדם יבוא לרב, אני מתאר לעצמי שהרב יחשוב, כן, יחד עם האדם, או ינסה להשתמש באנשי מקצוע, כמה הסיכוי שאדם כזה יחלה במחלת החצבת, או הצהבת, או האדמת, אני כבר לא זוכר מה היה בדיוק. ואם הוא יגיע למסקנה שזה חשש רחוק מדי, וזה לא סביר ולא הגיוני, אני לא חושב שאדם שלא יתחסן עובר על איזושהי הלכה של נשמרתם וכו' וכו'. אם זה משהו סביר, הגיוני, כמובן שהוא חייב להתחסן, כמו כל אדם נורמלי אחר. אבל אם לא, מותר לו לא להתחסן. הוא לא עובר על שום איסור הלכתי. אבל אם ישאל אותנו עכשיו, אחרי מטעם משרד הבריאות, האם צריך לחסן את כל התושבים, כן, בגוש דולב תלמונים, התשובה תהיה חד משמעית כן. זו שאלה אחרת לגמרי. האחריות שיש, ואם חלילה וחס מישהו יחלה וימות, האיש הזה יעמוד למשפט, כי היה לו אחריות על כלל התושבים. הוא לא יכול לקחת שום סיכון שמישהו יחלה באיזה מחלה שהוא לא יתחסן ברבועה. הוא חייב לספק את הנוגדנים כדי שכל התושבים בלא יוצא מן הכלל, קטנים וגדולים, יתחסנו בחיסון הזה כדי שהם לא יחלו במחלה הזאת. היה לפני כמה שנים, לא הרבה שנים, היה פה, מצאו כמה, פוליו, כן, זה חשש בדרום, אני כבר לא זוכר. חיסמו פה את כל הדרום. את הילדים לפחות, אני כבר לא זוכר מה היה בו. נו, מה, כמה סיכוי שמישהו יחלה פה בפוליו, זה נדיר. אבל משרד הבריאות, אין לו משחק בזה. הוא חייב לקחת אחריות, וחייב לפעול, כדי שכולם יתחסנו, כדי שאף ילד לא חלילה וחס יסתכן מה... הדבר הזה. ממשלה, ראש ממשלה, כן, לוקחים אחריות, כן, אין סיכונים, אתה לא לוקח סיכונים. מרחב האחריות שאתה פורס על הציבור, על האזרחים, הוא הרבה יותר גדול מאשר אדם פרטי או משפחה או אפילו קהילה. הייתה שאלה לגבי המדורות בלג בעומר. הרי בכל, כשלג בעומר חל להיות במוצאי שבת, הרבנות הראשית לישראל ביקשה שיתחו את ההדלקה של המדורות ליום ראשון בלילה. למה? כי יש לנו אחריות על כלל עם ישראל. טוב, אז בתלמון שאלו, טוב, מי זה מעניין בתלמון מתי אנחנו מדליקים? אנחנו נדליק מוצאי שבת. כמו, אמרתי להם לא. אבל מה, במודיעין לא יודעים בתלמון אם הדליקו את המדורה, זה לא קשור. יש לנו אחריות על כלל ישראל, אנחנו נדחה את המדורות גם. זה כמובן לא דוגמה שקשורה לפיקוח נפש, אבל... רק כדי לסבר את האוזן, שכשאתה מדבר על ציבור, על כלל עם ישראל, המושגים הם הרבה יותר רחבים. ולכן אומר הרב גורן, כשאנחנו עוסקים בהלכות מדינה, הקטגוריות הן אחרות לגמרי. זאת אומרת, אני לא יכול לשאול איך משטרת ישראל עובדת במדינת ישראל רק על פי השוטר או המפכ"ל. אני צריך לשאול מה המשמעות של משטרת ישראל במדינת ישראל. השאלה אחרת היא משליחה את השאלה ואת התשובה למקומות אחרים, ואנחנו לא שם. אני לא מסוגל להיות שם, וגם התלמידי חכמים הגדולים שאני מתייעץ איתם ומשתף אותם בהתלבטויות ההלכתיות שלי, הם מבינים שהמושגים האלה, אמר לי רב גדול אחד, תשמע, אלה שאלות של הרמב"ן והרשב"א, ואנחנו לא הרמב"ן ולא הרשב"א, אבל אין לנו ברירה, אנחנו חייבים להתעסק עם זה. זה באמת שאלות כבדות. ואם אנחנו רוצים לחדש ממלכה, אם אנחנו רוצים לחדש מדינה, והתורה לא נמצאת במקום הזה, התורה לא מסוגלת להגיד למדינה איך אנחנו מנהלים את המדינה הזאת על פי ההלכה. איזה עקרונות הלכתיים יכולים להנחות ראש ממשלה, מפכ"ל משטרה, רמטכ"ל צבא. אנחנו לא שואלים על החייל הדתי שנמצא עכשיו קו בעזה ושואל אותנו האם אני צריך להקים עירוב או האם בשבת. זה לא השאלה.
השאלות האלה קיימות וצריך להתייחס אליהן, וצריך כמובן להתייחס אליהן בכובד ראש. השאלות הן הרבה יותר מורכבות כשאנחנו מדברים על מדינה, על ממלכה, על היכולת שלנו לתת פתרונות הלכתיים מערכתיים לאנשים שלוקחים אחריות על כלל הציבור. עכשיו, אתה לא יכול להשתמש במושגים של חולה לפנינו או לא לפנינו, זה לא רלוונטי, זה לא שייך. אני רוצה לסיים עם הדברים של הרב ישראלי על עולם התורה. תראו מה הוא כותב על עולם התורה. בקטע האחרון, הרבה הגיעו, כך כותב הרב ישראלי, ממש בקטע האחרון, הרבה הגיעו לפריקת עול, רק מתוך זה שנראה להם שאין אפשרות ליישב את התורה עם צורכי המדינה. ורק להודות לאפשרות של השתמשות של יהודי ששבת גוי, יכולה היהדות הדתית להחזיק מעמד. נמצא שעל ידי שתקבע הלכה מאפשרת את מילוי הצרכים הדחופים במדינה על פי הדין, יגרום הדבר להתחזקותם של אלה שהיהדותם מרופפת ותלויה, והרי אנו מצילים אותם ממכשולים גדולים לכל חייהם. אני חושב שזה הרבה יותר מרחיק לכת ממה שהרב ישראלי תיאר בשנות ה-50. אני חושב שכל אחד מאיתנו התמודד עם אנשים שלא מאמינים, גדלו בעולם של תורה ויצאו ממנה, כי הם באמת לא מאמינים של התורה הזאת, יש משהו להגיד להם על החיים שלהם. התורה שלנו הרבה פעמים מתמקדת איך מכינים קוסטי, ואיך חותכים נייר בשבת, אבל אין לה אמירה על החיים. ובכל אופן, אנחנו לא תמיד מצליחים להוציא את האור של התורה הזאת, את הנר חנוכה הזה, החוצה. אנחנו משאירים את זה בתוך בית המדרש, ומה שנראה למי שנמצא בחוץ, או מי שהיה בא מבית המדרש, ולא הרגיש שהאור הזה מאיר אותו, מרומם אותו, מעצים אותו, נותן לו משמעות לחיים שלו, למקום שבו הוא נמצא, אז הוא יוצא החוצה. הוא לא מרגיש שהתורה הזאת יכולה להדליק אותו, לרומם אותו. אחד מהאתגרים הגדולים שלה, אני חושב ככה, זה ההתעסקות עם הלכות מדינה. אם לא נתעסק עם ההלכות האלה, ולא נשקיע בהם מאמץ, ולא נשיב תלמידי חכמים רציניים, שיחשבו וישקלו, וילבנו ויבררו, ויתעמקו בשאלה איך מקיימים מדינה. 70 שנה אחרי שהמדינה הזאת קמה, על פי ההלכה ועקרונות ההלכה, אנחנו, לדעתי, נהיה במקום שהרב ישראלי מתאר, שאנשים לא ייתנו אמון בתורה הזאת. ואני אסיים רק באמירה אחת קצת יותר מורכבת מזה. תראו רבותיי, אני לא יודע כמה אתם שמים לב בתקשורת, כמה פעמים מוזכר הרמטכ"ל וכמה פעמים מוזכר המפכ"ל. כמה פעמים הצבא מוזכר וכמה פעמים המילה משטרה מופיעה בחדשות. אם נשאל אדם ברחוב מי זה מפקד פיקוד צפון או מרכז, רוב האנשים לא ידעו, אבל הם שמעו מי זה מפקד מחוז צפון או מחוז מרכז, את זה הם כן שמעו, או מחוז ירושלים, או מחוז דרום. התקשורת עוסקת המון במשטרת ישראל, וכבר פחות בצבא הגנה לישראל. פעם אנשים שגדלו בצבא היו הפוטנציאל המנהיגות הבאה של מדינת ישראל, היום הם כבר לא רלוונטיים. אנשי הצבא הם כלום, לא המנהיגים הבאים, לא הרמטכ"לים האחרונים, לא מפקדי הפיקודים הבכירים האחרונים. אף אחד מהם כבר לא מגיע לפוליטיקה, וגם אם הוא מגיע, הוא נבלע שם בתוך המדינה, והחברה בישראל מתעניינת יותר במשטרה מאשר בצבא. לצערי הרב, בציונות הדתית עדיין לא מבינים את זה, אנחנו עדיין בצבא, ואנחנו מבינים שעם ישראל שינה כיוון. הספינה שינתה את הכיוון שלה, היא נוסעת למקום אחר. ומה שמעניין את המדינה היום יותר מהכל, זה ביטחון הפנים. מי אנחנו? 60 שנה מדינת ישראל התעסקה בהישרדות, כי עסקנו ממש בלהקים את המדינה הזאת, וכל האויבים שמסביב נלחמו בנו, ורצו להשמיד אותנו ולקעקע את המדינה הזאת מהיסוד, ולצורך כך הם בנו צבאות, ואנחנו בנינו צבא, ואנחנו נלחמנו ושרדנו, ועם ישראל כולו היה עם הצבא, והגיבורים, גיבורי התהילה, היו אנשי הצבא. כולם, ואנחנו שם. הלב שלנו עם הצבא, והנשמה שלנו עם חיילים, ואנחנו מתפללים לשלומם וכו' וכו', כמובן. אבל עם ישראל כבר לא נמצא שם, גם בגלל נסיבות פוליטיות, אין כבר צבא שמאיים על מדינת ישראל. חיזבאללה והחמאס
לא מאיימים, מכל התרחישים הכי נוראים שיש, היום הייתי בערכת מצב בפיקוד במחוז דרום, יש באמת הערכות מצב לא פשוטות, מה שעלול לקרוא פה מהדרום, מהחמאס, אבל זה לא מאיים על מדינת ישראל. אין צבא היום שמאיים על מדינת ישראל, לא הסורים, לא הירדנים, לא המצרים, אף צבא לא מאיים עלינו. וגם רוחנית, כשאתה לא מאוים, אתה מתפנה לעסוק, אז מי אני? וזה לא בכדי שהכל צף היום. כן, יש לנו כל מיני קבוצות שמפגינות, הלגיטימיות, כן, אנחנו לא רוצים עכשיו להזכיר פה שמות, כי לא רוצה שדברים ייצאו מהקשרם, אני גם ככה, כן, במעמד רגיש, אבל תשימו לב מה שקורה לנו. אנשים רוצים לדעת מי זה העם הזה, מי זה המדינה הזאת, מי אנחנו, מה אנחנו עושים פה, למה אנחנו פה, מה הבעיה להתחתן עם גויות, מה הבעיה לשנות, לעשות ניתוח, לשנות, כן, את ההוויה המינית שלי, מה הסיפור, לאן אנחנו? הייתי אומר שאנחנו באיזשהו סוג של מעבר בין ספר יהושע לספר שופטים. ספר שופטים זה ספר של איש הישר בעיניו יעשה, כן, זה ספר של פוסט-מודרניזם הכי קלאסי שיכול להיות. ספר שיהושע, גיבורים, נלחמים, תרבות, כובשים, מתנחלים. ספר שופטים, 300 שנה, זה תקופה אחרת לגמרי. ושמה זה מתעסקים בביטחון הפנים, במי אנחנו. וזה תפקיד של משטרה. משטרה שמה. ולכן מעניין מאוד התקשורת מי זה המפכ"ל ומה הוא עושה, מי מתמנה לה, ומה המשטרה עושה, והשוטרים האלה איך הם התנהגו. מאוד מעניין, מאוד מרתק אותם. ומי זה רב המשטרה? גם בזה התקשורת עסקה. כאילו, מי ידע בכלל שיש תפקיד כזה שנקרא רב המשטרה? התקשורת עסקה בזה. למה? כי זה מעניין. כי אנחנו שם. כי החברה הישראלית שמה. ואם אנחנו הציונות הדתית, נבין שהמשטרה זה אתגר. ביטחון הפנים זה אתגר. תעודת הזהות שלנו היא אתגר. החוצה. להדליק נר חנוכה בחוץ. ונקים המלאכה שמיוסדת על עולם של התורה, לא רק בצבא ולא רק רפואה, אלא גם ביטחון הפנים, אני חושב שאנחנו צועדים צעדים די גדולים לקראת גאולה שלמה שתהיה בקרוב, אמן כן יהי רצון.